אוקיי, אני מתחילה את התרגיל, אני עובדת עם הפסטל על הצד הרחב שלו, ואני מתחילה באופן כללי עם רישום קצר מאוד של קווים, רק פשוט לעשות את הקווי מתאר המאוד מאוד גסים, איפה אני רוצה בדיוק למקם את הדבר הזה על הנייר. אחד הדברים שעוזרים לנו זה לסמן בנייר את השליש האמצעי, שזה בעצם השליש הזה, וגם את האמצע, שגם את הדף לחלק לשליש מהצד הזה, על ידי פשוט נקודות קטנות שלא יפריעו לי אחר כך לציור, אני לא צריכה למחוק אותם אחר כך ולזה, רק קצת עוזר לי למקם, שבעצם אני יודעת שאני מתייחסת לזה גם כן, כאילו זה מחולק לי לשליש, עם אותם מיקום של נקודות. ואז אני מתחילה, אני עושה את הזווית הזאתי של המים, ממקמת את העץ, כל התרגיל הזה הוא ב5 דקות, מה שאני מצליחה ב5 דקות, אני מרוצה. הרעיון הוא שחרור. במצב הזה, רק את העלווה, אני קצת עושה גבולות של העלווה, של העצים. וזהו, ומהרגע הזה אני מתחילה לעבוד על טונים, על הרוחב של הפסטל, ואני מתחילה עם הטונים. אז אני פשוט מצמצמת את העיניים וממלאה שטחים בצורה מאוד גסה, שהרעיון הוא פשוט ללחוץ יותר חזק איפה שאני מזהה שיש לי יותר צל, וללחוץ פחות חזק איפה שאני מזהה שיש לי יותר אור. אין עדיין קווים, אני משתמשת רק בצד הרחב. עכשיו אני עושה את הדשא. הדשא הוא טיפה יותר בהיר מכל מה שקורה פה עם הפרחים. ועל הגבול, יותר מדגישה את הגבול בין הפרחים לבין הדשא. ופה כבר יש עלווה אחרת, עץ מהצדדים האחרים. פה יש שביל שאני מזהה את הדשא. אני מתעלמת מהאנשים, אני רוצה רק את הציור נוף עצמו כרגע. ואז השביל הוא הרבה יותר חלק, הרבה יותר בהיר מהכל, אז אני בקושי נוגעת בו, אבל לא משאירה אותו לבן. ואז אני מתחילה את העלווה, את הצל מתחת לעלווה. ממש אני מתעסקת עם הצד הרחב. לא אכפת לי מהגבולות גזרה, קצת עושה רק צל. איפה שצל אני לוחצת חזק. זה כל הרעיון. איפה שפחות צל, לא נוגעת. נגיעה לפה. רואה את האזור היותר נוצל של הגזע.
מתעסקת עדיין עם ענפים, עכשיו באה לפה, שוב אני מחפשת את האזור מוצל של הצל, אמנם חזק, אבל ברגע שהוא רחוק יותר אז הוא גם פחות עוצמתי מהצל הקרוב. וגם אותו דבר את השקיפויות פה, ולזכור שיש פה מים, אז התנועה היא כזאת. ושוב, פה יש מפגש של השקיפויות, במפגש יש יותר צל. עוד לא הגענו ל5 דקות, ואני כבר עומדת לסיים. אוקיי, עכשיו ל5 דקות שנותרו, אני עם הקצה עובדת בשביל לעשות קצת את הקווים של העץ, של הענפים. בצורה כזאת, מה שאני רואה, עם הענפים. ובזה נגמר הסיפור. העלים אולי למטה. לא, אני לא חייבת להתעסק. אם יש לי 5 דקות שנשארו, ונשאר לי, אני יכולה טיפה לתת קצת את הטקסטורה של העלים, אבל לי יותר חשוב שאני לא אעבור את 5 דקות, כי אני רוצה למהר כדי שיהיה לי את השחרור הזה, מה אפשר לעשות עם פסטל במונוכרום ב5 דקות. חוות? כן.